אז אנחנו בוולוג, ולוג של קרפ, סתם. אנחנו בפלאיה, אנחנו קונות קרפ, ואנחנו עם עוד חברים, וניפגש עוד מעט. אז אנחנו עדיין מחכים, ועוד 5 דקות ומגיע. ייי! וואי, גולם. כן, עכשיו אנחנו מחכים שהקרפ יהיה מוכן. ומשעמם. ואנחנו עדיין ואנחנו כן, ואגב יש לי גם ערוץ, תירשמו, קוראים לי הילה ערוצי באנגלית, וכן, תעשו לי לייקים וגם לה, תירשמו לערוץ שלנו, אולי נעשה עוד ולוגים, כן, נעשה מלא דברים. ביי. אז עוד מעט נתראה, שיהיה מוכן הקרפ. נכנסנו, נקנה אז עכשיו אנחנו עושים סיבוב. כן, בגלל ש5 אנחנו הולכים לפיצה, כאילו קרפ. כי רק עכשיו מכינים את הקרפ. כן, אז אנחנו מתי מסתובבים? מסתובבים כי יש פה בן, לא, אז כן, אנחנו... כן, אז מתי שנעשה את כל הסיבוב של הספורט, ונגיע לשם, נצלם לכם, אז ביוש. אז אנחנו בנדנדות בינתיים. אפיק, זהו, אני מצלמת ולוג בלעדיי. כן, אנחנו פה בנדנדות. יבא. אז אנחנו מחכים פה. מקווה שיהיה ב5, מקווה. מה זה השם הזה? אנחנו נפגש. אז עכשיו הקפנו את כל הספורטק, נשארנו בנדנדות טיפה, ועכשיו אנחנו בדרך לשם, וניפגש שם כבר. מזמינים את ספיחה שוקולד קהילת חללית. זה שלך, זה שלי. אוקיי, אז אנחנו מזמינים. זהו, אז כן, אנחנו מתי שנקבל, אז נצלם לכם, וכן, ביי. חזרנו? כן, סיימנו. נגמר לה. לא. טעות. וגמרנו את הפיצה. וואי, זה היה הדבר הכי טעים בעולם. כולו. יותר מפיצה זה. ועכשיו אנחנו בדרך הביתה. וישנה אצלי. כן, ישנה אצלה. חיירות.